待ってスイート。בפרקים הקודמים של חתולונובלה. אני שלחתי להדפסה בצבעוני. נו, אבל למה יוצא שחור לבן? תודה רבה שבאת, דוקטור. תצילי בבקשה את הבן שלי. אל תדאגי. חזי, תנסה להזיז את הרגליים. יפה מאוד. עכשיו נשימה עמוקה. אחת. אתה נושם? חזי. ממש קשה להתרכז ברעש הזה. סיימנו? כן חמוד, רק תדחוף אגרוף לפה ל10 דקות ותביא את תוצאות הבדיקה לדוקטור דודו. נו דוקטור, אני אחיה? מי אתה? לא תחיה, לא, כן, לא תחיה, אתה לא תחיה.